שאלה מספר 5 מהחוברת הנחמדה, 40 שאלות. 40 שאלות ותשובות מעשיות הנוגעות לחיי כל אחת. אבל אז זה בשביל בנות, כבר אמרו. הלוואי ואנחנו נדע את כל ההלכות שבנות צריכות לדעת. האם מותר לי לספר על תעלול שחברותיי ואני עשינו, אם אינני חושבת שזה היה מעשה רע, אך השומעת עלולה לחשוב כך? תשובה, לא. אסור לך לספר את הסיפור. אם השומעת אינה מסכימה לתעלול, סביר להניח שתראה באור שלילי את הדמויות שהשתתפו בו, ולכן אסור לספר. כלומר, יש פה שלוש שאלות מורכבות. א', האם מותר לעשות תעלול? ב', האם מותר לספר דבר? ספק לשון הרע. ג', האם מותר לספר לשון הרע כאשר אני מכליל את עצמי בפנים? כי אז אי אפשר לטעון שכוונתי להזיק ולהשמיץ ולהפריד וללכלך, כי הרי אני מכליל את עצמי. הדבר הראשון, האם מותר לעשות תעלול? לא. אסור לבייש בן אדם. אסור להלבין פניו. מלבין פניו ברבים, אבל גם מלבין פניו לא ברבים. אסור לעשות צחוק ובדיחות ותעלולו מבני אדם. אלא אם כן, אנחנו יודעים מראש שאחרי שנודיע לו, הוא יצחק ולא ייקח ללב. היו ישיבות בליטה, אסרו רב של פורים, כי רבנים נעלבו ונורא ואיום. פעם הגיע לרב ציודה הרב גורן, קיבל אותו בכבוד רב, לתלמיד שהתחפש לרב גורן, זרק אותו החוצה בנזיפה. עושה צחוק מהרב גורן, לא יודע ממי עושה צחוק. לכן, אסור לעשות צחוק מבני אדם, להעמיד אותם במצב לא נחמד, אלא אם כן, אחר כך, הוא מסכים, בסדר. כמו שאמרתי בבני עקיבא לשבט, שהייתי מדריך, חבר'ה, אנחנו עושים טיול, חלק הראשון ברכבת, חלק שני בצוללת, חלק שלישי, בסדר, בסדר. יתוודע להם שזה לא נכון, לא יקחו ללב. אז אני, כדי להוביל מישהו, איך אומרים? מישהו צריך להיות בטוח שאחר כך הוא יסכים. אז, רוצים לעשות מסיבת הפתעה. אז מספרים סיפורים ורמאויות שזה מסיבה לכבוד זה, וכשמגיע בן אדם, שרים וזה. רימיתם אותו, בסדר. ברור 100% שהוא מוחד. של הבית. האם מותר לספר דבר שספק הוא טוב או רע? ודאי שלא. זה ספק לשון הרע. איסור דאורייתא, ספק מדאורייתא. אסור. אין בזה שאלה. שאלה שלישית, האם מותר לספר, כן? תראה, אתה צודק, אבל על זה נאמר על ידי ריבונו של עולם משה רבינו, כתוב, ורוצה לטעות, ייטעה. לא מדברים אנשים נורמליים, לא אנשים שמעקמים את הכל.
כן. כי שקר, איך התירו שקר מבני השלום? איך התירו שקר? ושפיזה מסכת פוריה סורדורייטה. אומרים הפוסקים, התורה רק אסרה שקר מזיק, כמו שכתוב, מדבר שקר תרחק ואל תהרוג אל תהרוג נקי ואל תהרוג נקי. כמו שאסור לך להרוג נקי, אסור לך לשקר, על פי שזה לא הורג אותו אבל זה מזיק. משמע ששקר שאינו מזיק אין אסור מדורייתא, אבל אסור מדרבנן. כמו שנספר שהזבטים שהייתי מפקד סוללת בצפה מקסיקו וזה לא היה ולא נברא, אבל כמו שסיפרו בפלמר כל מיני דברים, אבל זה לא מזיק לאף אחד, אבל חכמים אסרו כי זה מגונה. אבל אם זה לא מגונה, כגון שלום ושפיזה פוריה וכולו וכולו, או פה שזה הפתעה, אז השקר הזה מותר, כי הוא לא מגונה. שאלה שלישית, כן. לא. מותר לדבר נורמלי. אם יש אנשים לא נורמליים, זה בעיה שלהם. סלב, או בגלל אנשים קשיי הבנה, אתה לא יכול לומר כלום. אנשים נורמליים מבינים שזה לא הפסוק. כן? אם הוא מעריך ש... אז הוא יכול. זאת אומרת, הוא יצחק ויגיד, יבין, מעולה. גם אני בטוח. טוב, שאלה שלישית. אם אדם כולל את עצמו בלשון הרע, למה שזה יהיה לשון הרע? הרי אמרנו כמה פעמים, מה זה לשון הרע? זה דבר... אומר הרמב״ם שגורם אם יתוודע זה לאנשים להזיק לו בגופו או בממונו או לצער או להפחיד. השפתיים, כי הוא אמר בתוך עם תמי שפתיים אנוכי יושב. אף על פי שזה היה אמת, אבל זה לא מעניין אותנו. ואף על פי שהוא כלל את עצמו, זה לא מעניין אותנו. ואף על פי שכל הרקע היה מי אני, מה אני, הדל וכולו, לא מעניין אותנו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה רוצה לדבר על לשון הרע על עצמך? בבקשה. אם היית אומר תמי שפתיים אנוכי, אל תדבר על כלל ישראל. הנה בנס מצאתי לשון הרע א' ת', אפילו בתוך הגנות שגינה את חברו גינה את עצמו גם כן,
וזה הגנות גופה, אפילו הקדים להתרם על עצמו. אפילו אחי נופל בלטוריה, לא נפקה. אוי לי כי נדמדתי כי איש דמי שפתיים, זה בבר המי החיים, כי איש דמי שפתיים אנוכי בתוך העם בני שפתיים אנוכי יושב. אמר לו השם, עליך אתה רשאי לומר, וי אתה רשאי לומר עליך. אם כן, מה שכתוב בחוברת הזאת, אמת. אם זה לא היה אמת, זה לשון הרע, זה לימוד תורה. למה הרב קוק מדבר בשפה כל כך גבוהה, ככה שקשה להבין? ועכשיו צריך שגדולי הדור יפרשו לנו מה הרב קוק אומר. במקום לקצר תהליכים, הרב קוק ידבר ישר בלשון שאנחנו מבינים. א', זה השפה שלו. לא מצליח אין ביניך, לא מכריחים אותך לקרוא. ספרי הלכה, הוא דיבר בעברית רגילה של אנשי הלכה. דברים ציבוריים, דיבר בשפה רגילה של ציבורים. כגון בעלי היקב היקרים, אם אתם לא סוגרים את היקב בשבת, אני מסיר את ההשגחה. עברית פשוטה, כן, פעם פעם. פעם סיפרנו על איתמר בן אבי. איתמר בן אבי, סתום פיך, הוא יודע לדבר כך. אבל כשאני מדבר על דברים רוחניים עליונים, זה השפה שלו. אפשר לקבל אגרות הראייה, חלק א'. התלמידים שלו בגרמניה, הנה מצאנו, כגון הרב בנימין מנשה לוין ועוד, רצו להפיץ את דבריו והם מתכתבים עם הרב, אומרים לו זה לא מובן. איגרת רשת את זין מר בנימין מנשה לוין, הרב מוכן לשפר? שיפר, עדיין לא מובן, עדיין לא מובן. אומר לו הרב, והוא כותב לו, הנה הספרות האירופית, ברור. אשר תציג למשל את הספרות האירופית בדייקנותה ובירורה. במה שנוגע לעצמי, אוכל להודות שאינני בעל סגנון הסברה כראוי. מכל מקום בכללות אומר, זה ענווה כמובן, בכללות אומר שאינני מקנא בבעלי הגילוי, שהם מבטאים את הכל בבירור. בהרבה מקומות ישנם עניינים גדולים כאלה שרק אם נמאך אותם, אם נטשטש את צורתם עד שיהיו קטנים כל כך כמו שקטן הוא הדיבור שלנו לעומת תעופת המחשבה, אז אנו יכולים לבטם בבירורם. אבל כל זמן שנחדור אל פנימיות הנשמה שבתוך הדברים ונשתוקק עניינים בעצם גובהם, בשום אופן לא נוכל לברר את הכל ולא נמצא בקרבנו שום נטייה לחלוק על הכוונה האלוקית. הקדמת מורים ברוכים ששמה את הדברים הנשגבים עלומים בטבע. תקש על הרב קוק, תקש על רבי שמעון יוחאי, תקש על מעשה בראשית, תקש על מעשה מרכבה, ששמה את הדברים הנשגבים עלומים בטבע, אלמה מתקיימה ברזה. זה מספר הזוהר. להכרה זו של הכרח המצפון, מצפון הכוון על הצפין, נשתבו הזוהר והמורה נבוכים, בלשונותיהם השונות המובאים בזה בסימני ההוואה. ופה אריכות גדולה. לפעמים תחופות נוכל, מאוד נוכל להרגיש שמי שבא לגלות את הכל נותן לנו תעודה נאמנה על עניות רוחו פנימה.
כלומר, יש דברים עמוקים שאי אפשר לומר בעברית פשוטה. אדם, תסביר לי בעברית פשוטה חשבון דיפרנציאלי, חשבון אינטגרלי, חשבון מטריציאלי. אני אומר, מה אתה רוצה ממני? זה דברים מסובכים. לכן, א', זה הסגנון של הרב קוק. ב', הוא צודק. זה סגנון מן השמיים. כי הוא מדבר על דברים עליונים. ואין מה לעשות. באיזה שפה שתרצה, הם דברים עליונים. אבל יש דברים שהוא כתב בעיתון, הרבה מפורסמים נמצאים במאמרי הראייה, בעברית רגילה, כי זה בשביל העיתון. יום אחד קראתי מאמרי הראייה, מישהו מסתכל מעל הכתף, כן? הוא אומר, אני מבין את הכל. נכון? זה מיועד לאנשים פשוטים. פעם מישהו הסתכל, הוא אומר, תגיד, הוא רצה לומר משהו? כלומר שאנחנו לא מבינים. פשיטה, אבל האם הוא בעצמו הבין מה שהוא כותב? כמו שהחסיד אומר, הרבי, איי, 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 ליל שבת, הוא אמר כאלה דברים שאף אחד לא הבין, חוץ ממנו. שאני אומר, והרבי שלי, אמר דברים כל כך עליונים שאף אחד לא הבין, אפילו הוא. אבל הרב קוק הבין את זה. תלוי למי הוא כתב. ולמי הוא כתב? ספר אורות והכל. לעצמו הוא כתב. אז הוא מבין. יש גם אגרות לרב חרל"פ וזה, שגם בסגנון מרומם. טוב, זה לרב חרל"פ. מה שהוא כתב לעם בעיתון, הוא כתב פשוט, כמו המאמר, להוסיף אומץ וכו'. אבל מה שהוא כתב לעצמו, הוא כתב עמוק. כי הוא הבין מה שהוא כותב. לא כמו הסיפור על הרבי. זה סיפור לא אמיתי, כמובן. לכן אין ברירה, אלא להסביר. יתר על כן, אצל הרב קוק, לא הכל שווה. גם באורות הקודש. יש פסקאות השוות לכל נפש. יש פסקאות מאוד עמוקות. זה לא הכל אותו דבר. כשהתחלתי ללמד אורות הקודש, שיבת מרכז הרב, אמר לי הרב ציודה, שים לב, יש פסקאות השוות לכל נפש, יש פסקאות מאוד עמוקות. לפעמים הוא היה מלמד, פסקאות מאוד עמוקות, היה קורא, לא מסביר כלום. עמוק מדי. יש פסקאות, היה מדבר, שעות, מסביר, מסביר. זה לא הכל אותו דבר. אז מה נעשה אנחנו המסכנים? יסבירו לנו. היה אחד מגדולי עולם, מומחה עולמי להסביר את הרב קוק, הרב צוקרמן. ידע להסביר לכל אחד. בישיבה יסביר ככה, לשיעור א' יסביר ככה, לשיעור ד' יסביר ככה, לחילונים יסביר ככה, לאנשים מחוץ לארץ יסביר ככה. היו לו הרבה נטילי הסברה, אבל אין הרבה כאלה. טוב, עד כאן, בעזרת השם.